סידיוויר, למי שקורא סידיוויר זה לא תוכנת המטומטמים, הכוונה שאנחנו עושים גם סיליקון ולכן זה סיליקון סופטוור. אני ה-CEO, שמסדיר כמו שאתם יודעים, תום היה CFO, מידל VP Sales and Marketing, יעל, כרגע VP Operations, מחפש מפעלים בחוץ לארץ, ואריאל, VP R&D. אוקיי, אז מבחינת הוויז'ן שלנו, אנחנו רוצים להיות שחקן מרכזי, דומיננטי, בשוק ה-PC. המטרה שלנו כרגע זה להתמקד בשוק ה-Low-Cost PC, כלומר אנחנו רוצים להגיע למכנה משותף נמוך לצרכן הפשוט והשווקים שעליהם אנחנו מתכננים להתמקד. אנחנו לא מתכננים לעשות PCים שהם באיכות גבוהה וטובה, אנחנו רוצים לעשות PC שהוא זול ביותר, עם סטייל כלשהו לצעירים, ושיכוון בעצם ל-low-end של השוק. אוקיי, אז אני אמשיך את מה שגיל אמר, באמת אנחנו מכוונים לתת PC שיהיה best value for money, שיהיה מודרני, שיהיה עם סטייל, שיכוון לתת את הvalue הכי גבוה ללקוח, בעלות הכי נמוכה. אנחנו לא בהכרח מכוונים למשהו שהוא לא טוב או גרוע, אלא למשהו שיענה לצרכים של האנשים שיש להם פחות כסף, שמחפשים את המחשב היותר זול, ואנחנו מאמינים שלאנשים האלה זה יהיה המחשב הטוב ביותר. אנחנו נתאים את עצמנו לצרכים, כמו למשל, לא בהכרח האנשים הם צריכים את המעבד החזק ביותר, יכול להיות שמה שחשוב להם זה פרמטרים אחרים, אנחנו ניתן להם את אותם פרמטרים בעלות הנמוכה ביותר אפשרי. אנחנו הולכים להתמקד באזור ספציפי, אנחנו לא מכוונים לאסטרטגיה גלובלית, אנחנו מאוד ממוקדים באסטרטגיה שלנו, אנחנו מכוונים לאזור אחד שהוא מאוד מתפתח, יש לו פוטנציאל גדילה גדול וחשוב, והתחרות בו להערכתנו תהיה מוגבלת, כמובן התחרות היא משהו שאנחנו נחכה ונראה במהלך משחק, ואנחנו מעריכים שעל ידי הפוקוס שלנו באותו שוק אנחנו נצבור יכולות ומעמד תחרותי שיהווה חסמי כניסה למתחרים אחרים. אופרשן אקסלנס, חלק מהאסטרטגיה של best value for money, כל מה שתיארנו קודם, האופרשן אקסלנס הוא חלק הכרחי, אנחנו נתבסס על in-house design, על development ו-manufacturing, גם של הצ'יפים וגם של ה-PC, כדי להגיע לעלות הנמוכה ביותר וכדי להגיע לאותה אופרשן אקסלנס. אנחנו נגיע, יש לנו מטרה להגיע להובלת השוק הספציפי שבו אנחנו מתחרים. שוב, בגלל שאנחנו מתחרים בשוק אחד, אנחנו רוצים בו להגיע להובלה ולהיות מובילי השוק, ואנחנו לא מתיימרים להגיע להובלה ולהיות נוכחים בשווקים האחרים. יהיה לנו משרדי מכירות באותו ריג'ן, אנחנו לא נתבסס על צ'אנלים ודברים כאלה, אנחנו נשקיע מאמץ ממוקד בערוצי מכירה ישירים. אנחנו נגייס מנהלי מכירות ומנהלים מקומיים שיש להם קישורי מכירות ו-relationship מתאימים כדי לחדור לכל המקומות שאנחנו רוצים לחדור אליהם כדי לשלוט בשוק ולהגיע לערוצים המתאימים. וכמובן, אנחנו נהיה מאוד מעורבים. זה לקטע של הפספוסי. שמואל, מה קרה? טוב, נחזור להיות רציניים שנייה, והשעשוע הקטן שקצת ליבנו, אנחנו מאמינים שיש לנו אסטרטגיה ברורה, אנחנו נהיה... אנחנו נהיה מאוד מפוקסים. מאוד מפוקסים. מאוד מפוקסים. אנחנו מבינים אתכם.